ההופעות של יום הפרעות האכילה הבינלאומי, מצטרף אלינו אדיר רונן, שהוא גם זמר וגם יוצר, וגם עוסק בסיפור הזה ומנסה לקדם את המודעות לתופעה. שלום לך. שלום, בוקר טוב. אז קודם כל, ספר לנו איך אתה קשור ליום המודעות להפרעות. כן. יום המודעות הבינלאומית בעצם בא להעלות את המודעות להפרעת אכילה, שזה יכול לקרות לכל אחד, לכל מין. זה יכול לבוא מכל הכיוונים, בין אם זה אכילת יתר או בין אם זה אנורקסיה. אני קשור לזה כי אני הייתי במצב אנורקסי. כן. מעניין מה שאתה אומר, כי אנחנו נוטים לחשוב שמדובר בדרך כלל רק בבעיה שנשים צעירות מתמודדת איתה, בנות נוער שמתמודדת איתה בגלל הסטרס שיש להם על המראה החיצוני, ואם אתה אומר, גם בנים מתמודדים עם אנורקסיה. נכון, נכון. בעצם גברים פחות מדברים על זה, ופחות מפאת הבושה, זה משהו שהוא לא עולה לסדר היום אצל גברים, ולא מחצינים את זה החוצה. אני במקרה שלי, אני הייתי, עברתי דרך ייסורים, ויה דלרוזה של החיים, של החל מפוסט טראומה ב-2012, ולאחר מכן גירושין שבא בעקבות זה, והמות של הבן שלי, כשהיה חייל, כשחלה בסרטן. עברת הרבה טרגדיות. כן, עברתי הרבה טרגדיות, ובעצם את התקופה הזאת שהייתי באנורקסיה, אני כתבתי את השיר מראות מעוותות, זה שיר שכתבתי כשאני הייתי בדרך למכון אגם בבית חולים בריאות, והכתיבה הייתה קריאת מצוקה. כל המילים שנכתבו שם זו הייתה קריאת מצוקה. אז בוא נשמע קטע מהשיר, מהקליפ שהוצאת, ועוד מעט תרחיב על כך. הנה. כי את הנשמה פותח ברז עד הסוף כדי שאף אחד לא ישמע. שוב נמצא בהתקף בלי רחמים ואין מה לדבר כי החיים תפלים. שהצלחת מתוך השבר הגדול ביותר ליצור את היצירה הזאת, בוקס בבטן של ממש. כן, זה הדבר הכי בעצם אישי והכי חושפני שיש, לצאת ככה ולהוציא את השיר הזה החוצה. אבל יש לו ערך, והערך זה העלאת המודעות לציבור, לאנשים שיש... וגם שזה יכול לפגוש אותך בכל גיל. אנחנו חושבים שבדרך כלל, כמו שציינתי, זה קורה בגילאים צעירים יותר. והיית אומר, כבר היית נשוי, כבר לצערנו גם איבדת ילד שהיה בצבא, בגיל מבוגר יחסית התמודדת עם הבעיה הזו. כן, כן, בגיל מבוגר. זה רק מראה שאין כאן גיל. זאת אומרת, זה יכול לקרות לכל אחד בכל גיל, וזה מאוד תלוי בנסיבות. בנסיבות שלי זה דרך האיסורים וכל מה שעבר עליי. הגעתי למצב הזה. אתה יכול לשתף לנו איך הצלחת לצאת מהמצב הקשה הזה והקיצוני? מה סחף אותך החוצה? אולי גם היצירה בין היתר עזרה לך? אז זהו, מוזיקה זו דרך התמודדו בשבילי. המוזיקה זו דרך להתמודד, דרך בעצם להרים את הראש ולצעוד קדימה. המוזיקה נתנה לי הרבה הרבה כוח, וגם עזר הזוגיות. הזוגיות החדשה עזרה. אהבה זה דבר מאוד חזק, ודבר ש... שהרים אותי. ויש חשש שטיפול חס וחלילה שוב לתאומות האלה? כלומר, זה כל הזמן נמצא ברקע, או שמבחינתך התקופה הזאת טובה, ואתה סיימת? לא, זהו, זה כזה מאוד טריקי. המחלה הזאת היא מאוד טריקית. היא יכולה לבוא בתקופה, והיא יכולה לחזור, כאילו. זה נמצא אי שם בתודעה, המצב הזה של כל הזמן. הנה למשל, אני אתן לך דוגמה, כשהייתי בתקופה הזו, היו נותנים לי כפית עם משהו שיש בו שמן.
אפילו לטעום מאיזה... כדי להשמין. כן, איזשהו משהו, ואני ישר נרתע. זה סימן, זה סימן שמשהו פה לא בסדר. נרתע, הולך אחורה, חושב שזה מסוכן, חושב שזה אסור. עם הזמן, במכון אגם, למדתי, למדתי לאהוב גם את השמן, גם את, את האסור והמסוכן הזה, וזו דרך להתמודד. וחשוב שהיום, היום המודעות, להעלות את זה כמה שיותר, ושאנשים יראו את התסמינים. יש את התסמינים, פשוט לא להגיד לילד אסור ומסוכן על אוכל. הילדים מחכים את ההורים, רואים מודל היופי, הפיטנס, כל ה... פשוט, פשוט זה, זה המסר. יש גם את הכיוון השני, זאת אומרת, קודם כל שפו לך, אני באמת מצדיעה לו על החשיפה ועל הסיפור. אני מברר, לא ידעתי שיש יום כזה, יום המודעות להפרעות אכילה. כן. אני סובלת מאכילה רגשית... נראה לי שכולנו, בעיקר במלחמה. חצי מהמדינה הזאת סובלים מאכילה רגשית לדעתי. טיפולים לא ממש עזרו לי, אתה יודע, אני מוצאת את עצמי בערב, חוזרת הביתה, ומתלבטת אם לפנות לחדר או למקרר, בסוף המקרר מנצח, ואז יש טיפולים מול הטלוויזיה, חדשות ערוץ 14, ואוכלים מכל מה שטוב כדי קצת לאל, אתה יודע, לעשות טוב לנפש. כן. אז כן, אז... אבל זה בגבולות הנורמה, והוא כמובן דיבר על מצבים קיצוניים, קיצוניים יותר. תשמע, קודם כל, אתה מקרין המון אנרגיה חיובית, ומדהים לשמוע, לראות את הפער בין מה שאתה היום לבין מה שתיארת כאן על מה שעבר לך. אז תודה רבה לך ששיתפת על האומץ. אני רוצה לומר, על ההפקה של הוידאו קליפ, זה דרך עמותת כנפיים. אז תודה רבה לעמותת כנפיים שהפיקו עבורי את הוידאו קליפ של מראות מעוותות. תודה לסניר ולסניר חרמון ודניאל דן על הפקה של השיר. יפה. ולצופים, תעקרו אחריי ברשתות החברתיות ותרשמו אדיר רונן זמר, תגיעו לסיפור החיים. אדיר רונן זמר ויוצר, תודה רבה לך. תודה לך, תודה לך. ותודה שהעלית את המודעות לנושא החשוב הזה. תודה רבה. מוטי, אנחנו לקראת פרידה ממך, משפט סיכום שלך.